שלום לכולם. הריקוד שנלמד, ריקוד של נונה מלקין מוונקובר, קנדה, נקרא עץ המשאלות, שרים אורנה ומשה דץ. ברגלים אנחנו מתחילים שתי צעדות תימניות, בימין 2-3, שמאל 2-3, משקל בימין ובשמאל, הצידה לאחור, הצידה מלפנים, מהירות כפולה. דרוך בימין, חילוף 2-3, חילוף 2-3, משקל בשמאל, ציר בימין, ועוד פעם ציר בימין. זה חלק ראשון, פעמיים, 3-4, וצעדה תימנית ימין, צעדה תימנית בשמאל, משקלים ימין ושמאל, אחת אחורה, אחת קדימה, דרוך, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, משקל, ואחת, שתיים, והתחלה, צעדה תימנית ימין, 1-2-3, משקל ימין ושמאל, אחת אחורה, אחת קדימה, דרוך, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, משקל, ציר וציר. החלק השני מתחיל כשפנינו למרכז המעגל, פתח וסכל, משקל, משקל עם מחייה וסגירת רגלים מליד שמאל כאשר כתפים למרכז המעגל. ממשיכים לאחור, רגל ימין נגד כיוון התקדמות ויד ימין על כתף שמאל ובשמאל וצ'ה צ'ה צ'ה כאשר כתף ימין עדיין נשארת למרכז המעגל. כפיפה לאחור בשמאל תוך הושטת ידיים למטה ואנחנו עושים סיבוב שלם ימינה, מסיים הגב למרכז עם מחיית כף, דרוך בימין ודרוך בשמאל, והתנועה היא תנועה מעגלית כזאת, 1-1-2, 1-1-2. החלק השני חוזר עם הגב למרכז אותו דבר, פתח וסכל, משקל משקל סגור, כתף שמאל למרכז, עם מחייה ימין ושמאל, צ'ה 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 לאחור, למטה, 1-2, סיבוב שלם, פנים למרכז עם מחייה, ימין, 1-2, שמאל, 1-2. החלק השלישי מתחיל שוב פנים למרכז המעגל, דאסה בימין, כפיפה וצ'ה צ'ה צ'ה, שבסוף הצ'ה צ'ה צ'ה ידיים עולות למעלה, כתף שמאל למרכז הצידה לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה, שלושת רבעי סיוב, סיימנו עם הפנים החוצה. אותו דבר ברגל ימין החוצה, ימין, שתיים, וצ'ה צ'ה צ'ה ידיים עולות, הצידה לאחור, וסיבוב בצ'ה צ'ה צ'ה, 1-2-3. מתחילים את הריקוד מההתחלה, תנועה, הידיים הם מלמטה, 1-2 וצ'ה צ'ה צ'ה. זה מבחינת הקצב של הידיים. חוקדים את הריקוד פעמיים מלא, פעם השלישית, חלק ראשון חוזר פעם אחת, פעמיים חלק ב', חלק ג' ושוב חלק ב'. בהצלחה, עץ המשאלות.